איתנו אייל מדני, מנכ"ל מיני ישראל, שלום אייל. שלום, שלום, ערב טוב. אפשר להגיד מזל טוב? רגע, לפני הכל, אפשר להגיד מזל טוב? על מה? אתם לא תאמינו מה קרה. הוא בחדר לידה, אני יודע. בחדר לידה, בשידור חי, כוכבת הילדים, נתי, הגעתי, הופעתי, מקבלת צירים, פאולה וליאון, ערוץ 12, נכנסים ללחץ, ומשם אני מוצא את עצמי מזיל דימה, אני רציתי לפרוץ לאולפן, נשלוף אותה וישר לאיכילוב, ואנחנו פה באיכילוב כבר יומיים, ללא שינה, התרגשות בלתי רגילה, וזו הזדמנות להגיד לאלפי המעריצים שלה שדואגים ומצמצים בוואטסאפ ופייסבוק, שמע, התרגשות בלתי רגילה. עכשיו תבינו, אני בחדר לידה, היא עכשיו ברגעים אלה, הלידה קורית, אני כבר נכנס פנימה, עוד 5 דקות שנסיים אתכם, למה היה חשוב לי להמתין שבוע, לעלות לתוכנית המטורפת שלכם, המאוזנת בצורה בלתי רגילה? אני לא מדבר איתכם היום רק בשם מנכ"ל מיני ישראל, אלא במסגרת ההתאחדות האטרקציות בלשכת המסחר. יש 1,000 אטרקציות במדינת ישראל שסגורים. על פי מתווה ראש הממשלה, לפני מספר ימים, יש אפשרות להתקהל עד 50 איש. אתם בוודאי מכירים את פארק מיני ישראל, שהוא מאוד מאוד פתוח, זה יותר בטוח מאיקאה ומקניונים ומפארקים שנפתחו. אני רוצה שתבינו שבעצם האטרקציות זה הלב הפועם של התיירות. לא, משפחה לא תיסע לאלת או לצפון אם אין אטרקציות ליד המלונות. אין מצב כזה שיקרו. מעבר לכך, בסוף המאבק הזה הוא לא רק שלנו, אלא של עשרות אלפי עובדים ומאות אלפי מועסקים בתיירות הישראלית. זה מצב בלתי נסבל, וברדוגו ובילנסקי, אם נצטרך, אנחנו נצא לרחובות. אנחנו נצא לרחובות, כי למי שיש... אבל עכשיו אמר, עכשיו אמר סמי פרץ שהולכים לתת איזושהי הלוואת מדינה ב-60%, אולי זה יענה לאטרקציות אולי לא גדולות כמו מיני ישראל, אבל בוא נגיד בינוניות, קטנות. תשמע, אני לוקח בערבון מוגבל כל מה שהבנקים מנסים ועושים, ואני מזדהה לחלוטין עם השיחה שעשיתם עם סמי עכשיו לחלוטין. אבל אני רוצה פה לחדד, הלב הפועם בעצם של התיירות זה האטרקציות. פארק מין ישראל זה מרכז החינוכי אחד החשובים במדינת ישראל. הכנסנו עכשיו לשם, אנחנו מכניסים, הכנסנו את פאודה, אתם מכירים את הסדרה? מסלול ירי, מעל בדואי, מגיל 13 וצפונה. פארק אטרקציות חדש מטורף לילדים עם כל המותגים. פלמוביל, סיימון, פיג'י. מתחם ענק של טרמפולינות. אז מה בעצם הקריאה שלך, אייל? מה בעצם הקריאה? הקריאה שלי שיאשרו לנו לפתוח את הפארקים, את האטרקציות. לא יכול להיות, תקשיבו, בלנסקי, זה לא הגיוני, לא הגיוני שהספארי פתוח, פארקים אחרים פתוחים. אבל מה הטיעון? מה הטיעון שאתה לא יכול, צריך, לא אפשר לפתוח? אין שום טיעון, באמצע יוני אנחנו יכולים לפתוח, זה הכל, אין שום טיעון. ודאי ולנסקי היית, גם אתה ברדוגה, אני יודע שהייתם במין ישראל. שם המרחב הוא פתוח, כ-70 דונם, אתה לא כמו בקינון צריך לגעת בדברים. אבל אולי לא יש אטרקציות שלא כמו מיני ישראל, שבהם הצפיפות היא גבוהה ויש... אז אפשר לעשות, אז אפשר לבחון את העניין הזה ולהחליט מה כן, מה לא. אני מדבר קודם כל מדם ליבי, כי אני מנכ"ל פארק מיני ישראל, אני מדבר על זה שלמה לנו לא נותנים אישור לפתוח. זה פשוט בלתי נסבל. תקשיבו, אנשים לא יצאו לטייל במדינת ישראל. ואני קורא פה קריאה לראש הממשלה, שאני מאוד מעריך אותו ומכבד אותו, ובנימה אישית גם אוהב אותו, בוא תתחילו לתת סדר עדיפות נכון. נכון שלנו אין אמצעי לחץ כאלה ואחרים, כמו לטייקונים. נכון. אז מה? אבל עם ישראל צריך לצאת, לטייל, לבלות ולראות. הדרישה שלנו פשוטה, לאפשר לנו לעשות בדיוק מה שהמדינה מאפשרת לעשות לגופים שלה, לרט"ג, לרשות הטבע והגנים. אין סיבה שלא. אין סיבה שלא שבעולם, אין. ואתה חושב שעושים את האפליה הזאת בין גופים ממשלתיים לגופים פרטיים? אני מדבר על עובדות. תשמע, וילנסקי, אני מדבר על עובדות. אני מדבר על עובדות. 50 איש יכולים להתכנס, אתה יודע, פארק מיני ישראל, מי שלא יודע, זה ליד, זה בלטרון, במועצה אזורית מטה יהודה, לידי יכולים להתכנס בחניה 50 איש, ולפארק הם לא יכולים להיכנס. אגב, אנחנו עושים אירוע מאוד גדול ביום שישי הקרוב, בין 11 ל-3, ערוץ שידור חי של ערוץ 24,
לזכרו של אולי הזמר בגלל שמגיעים באוטובוסים אליך, אולי הבעיה היא למין ישראל צריך להגיע באוטובוסים ואז יש בעיה בעניין. אוי, כמה שאתה חכם ברדוגו אחד. לא, קודם כל האנשים מגיעים אלינו. אגב, אנשים מגיעים אלינו גם אם לא באוטובוסים, ברכבים פרטיים. אבל אין לנו תחנה שם. והקריאה שלי לשרת התחבורה המיועדת, מירי רגב, שתבוא לסיור אצלנו, והיא יודעת שהיא רוצה להחליט מה שהיא מחליטה, שעשינו שם תחנה. אין תחנה אצלנו. זה פרדוקס פשוט. זה לא הגיוני שבפארק מיני ישראל אין תחנה. אני רואה משפחות מסתרחות מלטרון, קילומטר וחצי הולכים ברגל לפארק מיני ישראל. וזה פתוח לאוכלוסייה. תתחילו למכור שם רהיטים, אולי זה יעזור, יעל. תמכרו רהיטים. איקאה, תעשה שם איקאה, תקרא למקום איקאה, מיני ישראל איקאה, או שתעשה שם, תעתיק איזה מיני ישראל קטן איקאה, ותגיד באים לי איקאה. בוודאי, אני בטוח שזה הולך. ואם הייתי קשור לויזלים, זה גם היה הולך, אני יודע את זה. תקים פוקס, תקים גם כן פוקס, ואופטיקנה. תקשיב, אנחנו אחד המרכזים החינוכיים החשובים במדינה, אצלנו לא מזמן שר החינוך, וקצין חינוך ראשי. טוב, אייל, שמעו את הקריאה שלך, שמעו את הקריאה, ומזל טוב עוד פעם, ונקווה שזה יעזור. תודה, אייל מדני. אין לי ספק שמקבלי ההחלטות מאזינים לכם, ויקרה משהו פה, אין לי ספק בכלל. אייל מדני, תודה אייל, מנכ"ל מיני ישראל, תודה. תודה רבה לבמה שנתתם לנו, כל טוב.